שלום לכולם, אנחנו פותרים את הבחינה המתקנת, אנחנו בחלק השני שלה, אנחנו עושים את הפרק הכמותי, שאלה 15. אומרים לנו ככה, יובל ומיכל נמצאים במרחק של 500 קילומטר זה מזה. אז קודם כל, הנה יובל, הנה מיכל, והמרחק ביניהם הוא 500 קילומטר. ושימו לב שבעצם אנחנו מבינים שמבחינת איזה זיהוי שלנו, איזה סוג שאלה אנחנו עושים כאן, בשלב הזה כבר ברור לנו שאנחנו עוסקים בבעיות תנועה. מדברים אותנו על דרך, על מרחק, וזה בעצם הדיון שהולך להיות לנו כאן. השניים יוצאים בו זמנית ונוסעים אחד לקראת השני, אז יובל נוסע לכיוון מיכל, ומיכל נוסעת לכיוון יובל. המהירות של יובל היא 60 קילומטר בשעה, והמהירות של מיכל היא 40 קילומטר בשעה. אוקיי, אז קורה כאן משהו מעניין. בעצם, כשאנחנו מדברים על בעיות של תנועה, יש לנו שלושה גורמים שאנחנו מסתכלים עליהם, אפשר לצרטט אותם במין פירמידה כזאת. אנחנו תמיד מסתכלים על הדרך שעושים, על הזמן שלוקח לעשות את הדרך הזאת, ועל המהירות. למשל, נגיד שאני מדברים רק על יובל, יובל נוסע 60 קילומטר בשעה, אז תוך כמה זמן הוא יעשה את הדרך של ה-500, זה בעצם הזמן שאנחנו רוצים לגלות המקרה הזה. אבל כאן, יובל ומיכל עושים את הדרך ביחד. מיכל תעשה חלק אחד מהדרך, ויובל יעשה חלק שני מהדרך, עד שהם יפגשו באיזשהו שלב. בעצם, אפשר לחשוב על זה כאילו הם פועלים יחדיו כדי לסגור את הפער המשותף שלהם. זה קצת מזכיר את זה שבבעיות הספק אנחנו מדברים על הספק משותף. כאן, בגלל שמיכל ויובל נוסעים אחד כיוון השני, אנחנו בעצם רוצים לדבר על מהירות משותפת, כדי להבין תוך כמה זמן ביחד הם יסגרו את הפער שביניהם. אז מה המהירות המשותפת שלהם? כשאנחנו מדברים על מהירות משותפת, אנחנו פשוט מדברים על חיבור המהירויות, 60 ועוד 40, אז ביחד הם יחסים 100 קילומטר בשעה. ועכשיו אנחנו עובדים עם המהירות המשותפת בשביל לעשות את החישוב שלנו, הדרך נשארת 500, ויש לנו נוסחה כדי למצוא את הזמן לפי הפירמידה שלנו, אנחנו לא יודעים מה הזמן, אנחנו רוצים לדעת כמה זה דרך חלקי מהירות. אז בואו נחשב כמה זה דרך חלקי מהירות. הדרך שלנו היא 500, המהירות שלנו, כלומר, היא 100 קילומטר בשעה, זה 5, זה יפגשו, תוך 5 שעות. זה תשכחו.